משהו דחף אותי לכתוב את השיר הזה בשביל לעזור, בשביל לחזק. אז אשמיע לכם את השיר. מוכנה? אוקיי. כן. שמה לנו פליי? אוקיי. וואי, זה מרגש מאוד. אוקיי. שיהיה לנו ווליום. חיים, אל תגיד לי, תראי מה גרמת לי לעשות. לא יכולתי אני לגרום לך להשתנות. האם לא הייתה לי חוויית השמעה כזאת? שום דבר קרוב לזה. כאילו בעצם אתן הולכות לתרגם לי את השיר שנכתב בשבילכם ובשביל כל אחת שזה יכול לחזק אותה או לעזור לה. מי שזה ייגע בה באמת, זה יעורר אותה לעשות משהו. זה יעורר אותה להגיד, אוקיי, אני לא יכולה להישאר שם במקום הזה יותר. לשאול שאלות. כן, היא תתחיל לשאול את עצמה שאלות, למה? למה זה נוגע בי? גם אם היא חשבה שזה נורמלי, תבין עכשיו שזה לא נורמלי. זה לא נורמלי. זה לא נורמלי לעבור אלימות. את ממשיכה לתת ולתת ולתת, זה מרוקן אותך ברמות קשות. אבל ברגע שאת מתעמתת עם עצמך, שזה לא אמור לקרות לי, ואני במקום הלא נכון, ולדעת שגם את צריכה לקבל ולא רק לתת, את תתחילי להבין הדבר הראשון שאת צריכה לעשות לעצמך זה לצאת משם. זה כבר פותח לה איזה פתח, לא לקרוא לעצמה אישה שחווה אלימות, אלא להגיד, רגע, משהו פה לא תקין. אני מחליפה את המילה בשליטה, כי נורא קשה להתחבר למילה אלימות. אני בכלל לא חושבת שאני שם, גם אם זה קורה לי, כמו במקרה שלי. אני לא ידעתי שאני הייתי שם. אבל פתאום שאת הופכת את זה לשליטה בכסף, אז את אומרת, רגע, כן, יש שליטה. שליטה בגוף שלך. אלימות מינית, שליטה במילים, במניפולציות. ומה שאת עשית פה, את לקחת כל מיני מילים ומשפטים שאפשר להזדהות איתן. והן נשים חכמות, משכילות, דעתניות, שלפעמים הן לא יודעות איפה הן נמצאות. אני יכולה להגיד שאני לא שיתפתי אף אחד, לא סיפרתי לאף אחד, שאני במשך 5 שנים סובלת את כל הסוגים של האלימות, כי איך תספרי לי אם יש לך דבר כזה? בגדול כשאת שם, את מתביישת, כי זה מה שגורם לך להיות. הוא גורם לך להתבייש במי שאת, ואת תקשיבי לו, כי את שומעת את זה ממנו יום אחרי יום אחרי יום. ונותנים לו לגיטימציה. איך את מסבירה את זה? זה עיקר האפליקציה שלי, שזה לחץ חברתי, ניכור משפחתי, בושה, ואישה אמורה לקבל הכל מגבר. כי אני תמיד אומרת, במיוחד אצלנו במגזר, בגיל 0, ילד מתחילים ללמד אותו, אתה אחראי על האישה. מותר לך לעשות הכל. זה דברים שהיום נשים צריכות להבין שאת לא צריכה להתבייש בזה. הוא זה שאמור להתבייש בזה. אם פעם הייתי מתביישת לבוא להגיד, הוא הרביץ לי, לא, היום אני אבוא ואני אגיד, מה זה סימנים אדומים, מה זה נורות אזהרה, כן תלבשי, אל תלבשי, כן ידידים, לא ידידים. לפני החבר הראשון, את כבר תדעי מה את שווה וכמה את שווה, ושאף אחד לא יוריד אותך. רק לדעת כמה נשים יקבלו כוח מזה. כן. היום, בדיוק לפני שבועיים, הגרוש שלי קיבל את גזר הדין שלו. אני חשבתי שאני מגזימה אולי. רק כשיצאתי משם, הבנתי באיזה גיהנום חייתי. והבנתי שכל הדברים שעברתי זה by the book. הבידוד מהמשפחה. קנאה אובססיבית. קנאה בשום מערכת יחסים היא לא דבר בריא. למה הוא שלח לך הודעה? למה ענית לו באינסטגרם? אם את הולכת במקרה הזה לרופא נשים והוא בא איתך, והוא ממש 1 על 1, אז זה כבר סימן אדום ממש. את יודעת שאצלי, הוא היה בא איתי לכל בדיקה בטיפת חלב, לכל הדבר הכי קטן. ומשם האחות בטיפת חלב הבינה שיש משהו לא בסדר. הבן אדם הראשון שידע שאני עוברת אלימות. לא התחילה לעבור ליד הבית, וראתה שהתריסים תמיד מוגפים, שהמוזיקה תמיד פול ווליום. והיא אמרה לי, הוא לא מרפא ממך, הוא לא עוזב אותך, אני הבנתי שמשהו שם לא תקין. זה משהו להיאחז בו, זאת אומרת, זה דברים שקורים בדלתיים סגורות. מה אני יכולה לעשות בשביל לעזור לזה? ופתאום אמרתי, אוקיי, אנחנו כחברה, יש לנו כוח. יש לנו אחריות ויש לנו כוח, ואני רוצה, וזה מה שדחף אותי לכתוב את השיר. פשוט אישה אחת שתגיד, וואי, הסימן הזה, הדבר הזה, זה קורה אצלי, מבחינתי, הצלנו אישה אחת, הצלנו עולם שלם. לברוח למקום רחוק, לכתוב למי שהוא קרוב, ללחוש בסוף. דברי, תשתפי, תספרי, אל תהיי לבד. מספיק שיש בן אדם אחד. מגיע לי טוב. התופעה הזאת היא הרבה יותר גדולה ממה שאנשים רוצים להאמין. הרבה אנשים חושבים שזה אולי שם, בפריפריה, וזה מישהי שמושיטה את הלחי השנייה, אישה שאולי היא חלשה, היא אוהבת אותו אז היא סולחת לו, אבל זה לא הסיפור האמיתי.
זה יכול להיות כל אחת. כלומר, אם זה קרה לאחות שלי, למיכל, והאנשים שפגשת כאן, כל אחת מהן זה אנשים שפנו אלינו, שפורום מיכל סלע נתן להם מענה. אנחנו מקבלות בממוצע 12 פניות ביום שונות, בשנה, כמעט 3,000 פניות בשנה, שזה לא יאמן. אנשים מתבלבלים וחושבים שנרקיסיסט זה אדם שאוהב את עצמו, וזה לא. זה אדם שמרגיש כל כך קטן, כי כשאנשים מרגישים קטנים, הם חייבים להקטין את מי שלידם כדי להרגיש גדולים. תדעי לך שהם לא מתחרטים, אף פעם. זה רק לקיחה אצלם. זה טפיל שהוא שותה אותך והוא מכור אלייך, ולכן הפרידה זה התקופה הכי מסוכנת. כשאת רוצה לקום וללכת, את מבינה שעכשיו זה הרגע לקום וללכת? כי את יודעת שזהו, באמת, הגיעו מים עד נפש, כמו שאומרים, לא לעשות את זה לבד. תמיד לשתף מישהו שיהיה איתך בתהליך הזה. זה מבחינתי, אם נשים יעשו את זה, הסטטיסטיקה באופן אוטומטי פשוט תרד. רק איתי יש דבר אמיתי, אל תשתי, אל תציל. מהבית חולים של אילת, אמרתי לבנות שלי, הבטחתי לכם שזה נגמר, היום זה נגמר. במערכת יחסים את צריכה להיות מאושרת, שזה אנחנו מוצאות בן זוג לחיים, ובוודאי שאנחנו לא צריכות לפחד ממנו. אישה שנמצאת שם, היא הולכת על ביצים בתוך הבית שלה. את לא אמורה ללכת על ביצים בתוך הבית שלך. רק אל תחשבי שזה כל מה שמגיע לך. זה כל הזמן לשכנע את עצמי מחדש, שכן מגיע לי יותר ממה שהיה לי, יותר ממה שקרה לי, ואני אגיע לשם בכוח, מאמץ שלי. יש עוד נשים והן כן חזקות והן כן עושות אחת לשנייה, ולבוא במקום של אהבת חינם ולא שנאת חינם. אני, כשיצאתי משם, ועשיתי עבודה פנימית, וכתבתי לעצמי ממש דף של בדיוק המשפט שאמרת מגיע לי יותר, ואני כתבתי לעצמי 10 דברים שמגיע לי יותר. ברגע שתביני שמגיע לך יותר טוב, את תצאי משם. את יודעת מה? זה אפילו לא משנה אם את חווה אלימות, מגיע לי יותר טוב. הרבה אנשים אומרים, מה, אני אגיד סתם ככה, מגיע לי, אני יוצא אגואיסט, אבל אתה לא אגואיסט. זה בסדר לרצות וזה בסדר לקבל. אף אחד פה לא בא כדי להיות כלום ולצאת מהעולם הזה כלום. אפשר לצאת משם. הרבה פעמים, כאילו, ברשתות חברתיות כן, מראים את הסוף. אבל הנה, אנחנו יושבות פה, ואנחנו יצאנו משם. אפשר לצאת משם בשלום, ואפשר גם להתחיל חיים חדשים. למצוא אהבה. למצוא אהבה. כן, יש פה כמה שגם מצוא אהבה בריאה. אבל לקבל את הכוח גם בשביל הילדים, שהם צריכים לחיות את החיים הטובים, ולא בצל האלימות. אני לא יודעת אפילו לתאר לכן את ההרגשה של לראות אתכן ביחד, והמסר הזה והשיתופים שלכם והאחווה הזאת, להרגיש את זה בחלל החדר, זה כל כך, כל כך, כל כך חזק. אתן ההוכחה, כמו שאמרת, לזה שאפשר לצאת. הטראומות שעוברות אלינו, שהן לא בשליטתנו, הן לא הדבר שמגדיר אותנו. איזה נחת של יום. זה אדיר. עוד נקודות אור. תודה רבה לכם לגברים המאמנים, באמת הרגישים.